נדבר על הכוח של המילים כשרוצים לעשות שינוי ובמיוחד לוותר על המתוקים והבצקים כדרך חיים. הרבה פעמים אני אומרת לאנשים שמשתתפים, ובמיוחד זה נשים שמשתתפות בתוכנית שלי לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת, שזה לא מספיק לרצות לוותר על הסוכר. זה לא מספיק לרצות או אפילו להאמין שהדבר הכי נכון בשבילי זה להיגמל מכל המתוקים והבצקים, כי אני מבינה שבשבילי לאכול במידה זה פשוט לא מתאפשר. איך אני יודעת את זה? מכל ההיסטוריה שלי, מאיך שהייתי כל החיים. אני תמיד אומרת לאנשים, אם עשרות שנים מנסים לאכול קצת וזה לא עובד, אז אולי הגיע הזמן לצאת מהזירה. אבל באמת כדי לשמור על זה לאורך זמן ולעשות את זה באמת כשינוי של דרך חיים ולא סתם עוד פרויקט, עוד תוכנית, עוד דיאטה, זה באמת מחייב שינוי פנימי עמוק מאוד, ואז רצון זה לא מספיק. ואני תמיד אומרת שאלה שאומרות לי שהם לא הצליחו לשמור על הימנעות מהמתוקים והבצקים והמזון המעובד הזה, שאולי הם לא רוצות את זה מספיק, אני אומרת שזה שטויות, זה בולשיט. כי אני תמיד אומרת, מה, אם אישה מוכנה להשקיע כל כך הרבה זמן וכסף בתוכניות שונות כדי להיגמל מהסוכר, זה שהיא לא מצליחה, זה לא בגלל שהיא לא רוצה את זה מספיק. זה אפילו לרוב לא מושתת על איזה שנאה עצמית שאוכלים כאילו בעל כוחנו בצורה שאנחנו יודעות שזה מזיק לנו, שזה מזיק גם לבריאות שלנו, למשקל שלנו, להרגשה האישית, לבריאות הנפשית שלנו, ל-well-being שלנו. זה לא בגלל שנאה עצמית, זה לא בגלל חוסר רצון, ואולי זה גם אפילו לא עניין של מוטיבציה ברוב המקרים. יש מקרים שכן, אבל רוב המקרים זה לא. הרבה פעמים הסיבה זה כי השינוי הפנימי העמוק ברמה של התת מודע לא נעשה. עכשיו, זה תהליך, זה לא דבר שקורה ביום אחד. אבל עכשיו אני רוצה לתת לכם טיפ איך אפשר לעשות את השינוי הזה בצורה הרבה יותר יעילה, ומה באמת נדרש או מה שאפשר לעשות כדי לחזק ולהעמיק את התהליך הזה למי שרוצה לעשות את זה. וזה בעניין הזה של כוח של המילים. לרוב במודע אנחנו יודעות מה אנחנו רוצות לעשות בעניין האוכל. אנחנו גם יודעות ברמה של המודע והידע שיש, רוב הנשים שבאות אליי לתוכנית יודעות טוב מאוד מה הן אמורות לאכול ומה הן אמורות לא לאכול. הרבה פעמים גם הם כבר עשו שנים של חקר על הבריאות המטובולית ועל אינסולין ועל פחמימות וקולה ועל מזון מעובד והרבה דברים. זה לא קשור לידע. אבל מה העניין? יש לנו את המודעות שלנו, אבל יש את התת מודע. ובתת מודע חוסם לנו בדרך לחיי חופש באוכל ולעניין הזה של באמת לא רק לרצות לוותר על המתוקים ועל הבצקים, אבל באמת לעשות את זה בפועל. זאת אומרת, באמת להגיד לא תודה ובאמת להתכוון לזה שאני באמת לא רוצה את ההוגה הזאת שהחברה שלי מציעה לי. צריך לעבור איזשהו תהליך לא רק במודע אלא גם בתת מודע. אנחנו בעצם צריכות להפעיל את המודע על התת מודע. וכאן נכנס כוח המילים. כל פעם, אני תמיד אומרת את זה, זה טיפ ענקי, ענקי, שאני תמיד אומרת כבר בפגישה הראשונה לנשים וגברים שמשתתפים בליווי האישי שלי. כשמשתמשים במילים כמו צ'ופר, כמו פינוק, כמו טעים, כמו מטורף, כן? מנה אחרונה מטורפת. כשאנחנו משתמשות במילים האלה כדי לתאר את המאכלים שאנחנו מכורות אליהם, המאכלים האלה, כל המתוקים והבצקים שאנחנו רוצות להימנע מהם, בעצם מה שהמוח שלנו שומע זה מטורף בקטע חיובי, זה פינוק, זה טעים, זה צ'ופר. וככה המוח התת מודע שלנו ממשיך להתייחס למאכלים האלה.
אז אנחנו צריכות במילים שלנו לחזק. אגב, בגלל זה גם אני תמיד אומרת לאנשים בפגישה הראשונה גם, אז לא להגיד אני בדיאטה. כי בתת מודע שלנו דיאטה זה אומר אני מרעיבה את עצמי ואני מונעת מעצמי ואני בחסך לתקופה מוגבלת עד שהסבל הזה ייגמר, ואז אני מקווה שאני אוכל לחזור לעשות מה שעשיתי קודם רק עם יותר שליטה. זאת הכוונה של דיאטה הרבה פעמים בשבילנו בתת מודע. אז לא להגיד אני בדיאטה, להגיד אני לא אוכלת, אני כן אוכלת, אני בוחרת לאכול, בוחרת לא לאכול. אבל כשאנחנו משתמשות במילים המשבחות האלה לאוכל, שבאמת הוא באמת מאוד טעים, הוא היפר טעים, הוא יותר מדי טעים. האוכל שלנו לא אמור להיות כזה טעים, ובגלל זה הוא ממכר, זה חלק מהסיבה מאוד מאוד גדולה למה הוא ממכר. כשאנחנו משתמשות במילים האלה של פינוק וצ'ופר ומשהו טוב, אז התת מודע שלנו נשאר משוכנע שצ'ופרים ופינוקים ומשהו טוב זה המאכלים האלה ולא שום דבר אחר. אז מאוד מאוד חשוב לבחור ולהתחיל להיות מודעת במילים שאנחנו משתמשות סביב המוצרים האלה, סביב המאכלים האלה. אני תמיד לקרוא לזה ג'אנק, לקרוא לזה שטויות, לקרוא לזה מאכלים לא בריאים, לקרוא לזה משהו באמת, זבל, אוכל זבל, לקרוא לזה אוכל פייק, לקרוא לזה אוכל, לא, אוכל שלא מתאים לי, אוכל שאני לא אוכלת אותו בדרך כלל. קורה גם אני, לפעמים יש איזה מידע, אז אני לא אומרת מעדתי על משהו טוב, אני אומרת מעדתי על אוכל שאני לא אמורה לאכול, על אוכל שאני אמורה להימנע ממנו ולא נמנעתי היום. אז זה כאילו בדיוק ההבדל, המילים האלה עושות הבדל ענקי בכמה כל פעם שהתת מודע שלי שומע להימנע כשחושבים על המאכלים האלה, הוא מבין שזה הרצון שלי להימנע. אם כל פעם שאני מדברת על המאכלים האלה אני אדבר על פינוק או צ'ופר, אז הוא יבין שזה צ'ופר. פינוק וצ'ופר, ואז הרצון הזה, כי זה, אם זה פינוק וצ'ופר, ברור שהמוח שלי רוצה את זה. אנחנו נמשכים למה שאנחנו חושבים שהוא פינוק וצ'ופר. אז זה, אם אנחנו עושות את זה בצורה מכוונת, כן, אפשר ממש, כמו שאומרים, fake it till you make it. לא חייבים להאמין בתוך תוכי מהרגע הראשון שזה ככה, אבל כל פעם שאני אומרת את המילים, אני משכנעת את עצמי, אני משכנעת את המוח שלי. זאת הסיבה למה אני תמיד תמיד אומרת שכשיש, לדוגמה, לא יודעת מה, מישהו כאילו נשארה עוגה משבת ובעצם אין מישהו שיוכל אותו כי את לא רוצה לאכול את העוגה וכל יתר המשפחה ממש לא מעניין אותם, או אין משפחה, את גרה לבד ואין משפחה בבית לאכול, אז לא לחלק את זה לידת לבית ספר או לצ'פר את החיילים עם העוגה הזאת שהם גם ככה מקבלים טונות עוגות וזה לא בריא בשבילם בדיוק כמו שזה לא בריא בשבילך. אם את לוקחת את מה שנשאר מהעוגה וזורקת אותו לפח, את מוסרת למוח, זה זבל. אחרי שגומרים מנה אחרונה, האוכל הזה, המקום הנכון שלו הוא בפח, ולא לחלק את זה כי חבל, הוא כזה טעים, הוא כזה טוב, הוא כזה מטורף, בלה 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 בלה. תבחרו, זה המסר שלי באמת באמת בשבילכם היום. תבחרו טוב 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 את המילים שאתן בוחרות כשאתן רוצות לדבר על מאכלים שאתן יודעות במוח המודע ובידע שלכם, אתן יודעות שאתן רוצות להימנע מזה או להגביל את זה מאוד, כי אתן יודעות שזה לא באמת משהו טוב. אז תתחילו במשתמש במילים שמתארות את האמונה הזאת, שמחזקות את האמונה הזאת, וככה התת מודע שלנו ישמע את המילים האלה, והשכנוע הופך להיות שכנוע פנימי, עמוק, וזה מאוד מאוד חשוב כדי לחזק ובאמת להפוך את השינוי הזה כדרך חיים לטווח הארוך. אז אולי אתן יכולות ויכולים לשתף פה בתגובות איזה מילים אתם יכולים להשתמש בהם כדי לחזק את התת מודע
על ההימנעות ממאכלי הזבל האלה. אם אתם רוצים לעבור תהליך אמיתי פנימי כדי להתחיל את התהליך הזה ולייצר את הדרך ואת השביל ואת הנתיב הנכון לחיי חופש באוכל, אז כדאי ליצור קשר בקישור שיש בתגובה הראשונה. שיהיו בשורות טובות, אכילה בריאה ושפיות בימים משוגעים אלה. להתראות. Thank you.